מדובר בתאונת דרכים קשה מאוד. הגענו למקום, רכב מסחרי הפוך על הצד ועוד רכב פרטי שנמח מקדימה. טיפלנו בבת 12 ובבת 30 כשהן מחוסרות הכרה ללא דופק וללא נשימה. ביצענו מהם פעולות מצילות חיים, החייאה, פינינו אותם במהירות לבתי החולים במהלך ההחייאה. בנוסף, טיפלנו בעוד מבוגרים וילדים במצבי פציעה שונים, בהכרה מלאה, שגם פונו על ידי כוחות מד"א לבתי החולים.